טוב, אנחנו נשארים בתל אביב, ובתחילת השבוע דיברה כאן נציגת שדולת הנשים שדורשת לבטל אירוע של חסידי חב"ד בכיכר רבין, לטענת השדולה, בשל הפליית נשים, והעובדה שהאירוע הזה נערך בהפרדה בין גברים ונשים. הנה, מקומות מיוחדים לנשים. הסבירו לנו שזה לא חלילה שרודפים אותם את החרדים בגלל שהם חרדים. אז הנה מכתב של חבר מועצת עיריית תל אביב, עוד מעט נראה אותו, זה לא זה, זה הבעת התמיכה. נראה את מכתבו של חבר מועצת עיריית תל אביב, קוראים לו ראובן לדיאנסקי, שגם הוא מבקש לא לאפשר לחב"ד להשתלט על המרחב הציבורי, ושימו לב מה הוא כותב, הוא גם מציין שבנוסף קיימת תופעה פסולה, אותם מובילים בעיר פעילי חב"ד, של הטרדת תושבים, ובכלל זה קטינים במרחב הציבורי, להנחת תפילין והדתה. לידו לן, שלום, לילה טוב לך. שלום, נעים מאוד. את לא תושבת תל אביב, נכון? נכון, אני לא תושבת תל אביב. אבל חתמת על מכתב התמיכה הזה, שעכשיו אפשר להראות אותו, שבא בעצם להקים קול זעקה. זה אגב אחרי ששמעת כאן בתחילת השבוע את נציגת שדולת הנשים שדיברה כאן בתוכנית. נכון, בדיוק. אנחנו בעצם החלטנו לכתוב מכתב לעיריית תל אביב. רן חורי הוא היוזם של המכתב. אני עזרתי לו לגייס את החתימות. אנשים מכל קצוות הקשת הפוליטית וגווני האוכלוסייה הישראלית, חילונים, דתיים, לסביות וכולי. בעצם על מנת לקיים לציבור הדתי, לאפשר לו לקיים את האירוע במרחב הציבורי. כלומר, מתוך בעצם אמירה שאומרת, דווקא אנחנו, האנשים הליברליים, ואגב ציינתי את הדברים האלה באותה שיחה שהייתה לי כאן עם נציגת שדולת הנשים, שאנחנו האנשים שמדברים כל הזמן על פלורליזם, אנחנו האנשים החילונים לצורך העניין, הם אלה שצריכים להרים את נס המרד בעניין הזה, כן לאפשר לציבור הזה להיות בכיכר רבין ולקיים את האירועים שלו גם כן. לחלוטין, זה הדבר הכי ליברלי לעשות, בעצם לתמוך בזכותם של כל הקהילות במדינת ישראל, לעשות ככל העולה על רוחן, כל עוד זה לא פוגע באף אחד אחר. אני חילונית גמורה, הפרדה בין נשים וגברים, זה לא מתיישב בסט הערכים שלי אישית, אבל אני חושבת שעוד יותר חשוב לי לא לקבוע לאף אחד אחר איך לחיות ומה סט הערכים שלא צריך להיות. המרחב הציבורי שייך לכולנו. כן, אגב, הייתה עוד התבטאות מקוממת שקוממה אותך באותו רעיון עם נציגת שדולת הנשים, וזה ההשוואה שהיא עשתה כאן לשחורים בארצות הברית. זה הביטוי שהיא השתמשה בו באותו רעיון. נכון. היא דיברה על הפרדה בין שחורים ולבנים שהיה בארצות הברית, הפרדה שמבוססת על גזע ועל מעמד מאוד נחות שהוקנה לשחורים בארצות הברית. כלומר, זה מול ההפרדה של גברים ונשים שעושים חסידי חב"ד, שרוצים לעשות חסידי חב"ד באירוע הזה שלהם. לא, זו דמגוגיה. אני אגיד לך למה. בסופו של דבר, אנשים בציבור החרדי ובציבור הדתי מקבלות את זה. הן ביחד שותפות לערכים האלה וביחד מסכימות בעצם להתנהל בצורה הזאת. כל עוד הן מקבלות את זה, אני לא אגיד לאף אחד איך לחיות. באותה מידה, אני גם לא מאמינה שלבישת בורקה, למשל, אני חושבת שזה משהו שמקטין נשים לדעתי, כן. אבל אני לא חושבת שממקומי להגיד לאישה ערבייה מוסלמית מה נכון לה. אני גם דיברתי עם ערביות שבהחלט אמרו לי שמבחינתן זה מעצים אותם, ואני מקבלת את זה שבמציאות שלי אולי זה לא, אבל במציאות שלה בהחלט יכול להיות שכן. אז לי, איך אנחנו מעצימים את הקול הזה שלי ושלך, את הקול השפוי הזה שבא מתוך החברה החילונית שאומר, חבר'ה, אפשר לאפשר לחרדים לעשות את האירועים האלה, לא יקרה לנו שום דבר, אם זה חלק מתוך האמונה שלהם, והם רוצים להניח תפילין ברחוב ולעשות אירועים בהפרדה בכיכר רבין, גם להם מותר. איך אנחנו מעצימים את הקול השפוי הזה? זה מעבר לאפשר, אנחנו חייבים להילחם על זכותם להשתמש במרחב הציבורי, אחרת בסופו של דבר זה יבוא גם אלינו. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו ממשיכים להילחם למען זכותם של הציבור החרדי לקיים את המנהגים שלו. כי את יודעת, יש רושם, אנחנו בשנת בחירות ברשויות המקומיות, והראיתי קודם לכן את אותו מכתב של חבר מועצת עיריית תל אביב. כלומר, אנחנו נשמע עוד ועוד קולות קיצוניים כאלה, כי לשיטתם זה אולי משהו שיכול מאוד להביא להם קולות, ההליכה הקיצונית הזאת הצידה, האמירה הזאת לא לחרדים. האמת,
כל מי שדיברתי איתו על זה. את אומרת, אל תכניסתי לפוליטיקה. לא, לא, אין לי בעיה עם פוליטיקה, קודם כל. אוקיי. לא, אני מבינה מה שאתה אומר, אני חושבת שדווקא בנושא הזה, אני חושבת שיש איזשהו קונצנזוס באוכלוסייה. כי באמת, אמרתי לך, הצלחנו להשיג חתימות מכלל הציבור באוכלוסייה, אני מדברת לך גם לשמאלנים הכי קיצונים שיש. בסופו של דבר, הערכים שלנו, גם של היהדות וגם של החילונים במדינת ישראל, חיה ותן לחיות ולכבד אחד את השני. טוב, זאת הנפילה שלנו כל הזמן, הנקודה הזאת, כאילו הפכנו את העניין הזה לעניין של ימין ושמאל, מה שלדעתי זה ממש לא שם, אבל בסדר. לי דולן, תודה רבה שבאת אלינו. לילה טוב, תודה. לילה טוב.